מיכל, היי מגי. אהלן, שרציתי להעלות איתך, מה קורה אם גילמנו, נתנו ללקוח פרי שיפינג, רוצה להחזיר אותו, אתה מאפשר בחנות החזרות, הכל היה בסדר, הוא רק רוצה להחזיר, מה קורה? אתה מחזיר ללקוח את מה שהוא שילם, מינוס משלוח, איך עושים את זה? מה את מציעה? טוב, כמובן שעוד פעם, זו החלטה עסקית. במקרה ואנחנו באמת עסק שיש לו הרבה לקוחות חוזרים, הנטייה שלי היא ללכת כמה שיותר לכיוון הלקוח, לתת לו שירות אקסטרה. כן הייתי משקפת את הנושא, לקונה. זאת אומרת לו, למרות שהיו עלויות משלוח, אני עושה לך החזר מלא, כולל המשלוח שלי, כי הביזנס שלך מאוד חשוב לי, כלקוח חוזר, משה. אם אנחנו מדברים על לקוחות מזדמנים, אז אנחנו יכולים בעצם להחליט אחרת. ההחלטה היא גם תלויה באמת בכמה הרווחיות שלנו הדוקה. זאת אומרת, אם אני עכשיו אעשה החזר של אקסטרה $5, האם נגסתי ברווח שלי בצורה כזאת שאני אכנס להפסד, או לא? מהמם. וזו שאלה עסקית מאוד מאוד חשובה, שצריכה לקבל תשומת לב. כן, כבר בנושא התמחור שלנו מההתחלה, זה מאוד חשוב להחלטות שלנו, אבל גם כן, בנושא התפעולי של איך אני מטפלת בבעיות יומיומיות, כמו שהזכרת. עכשיו, בואי נגיד שהגעתי למסקנה שאני רוצה לתת החזר מינוס משלוח. קודם כל אני חייבת לתקשר את הנושא הזה מכל כיוון. א', שזה יהיה ברור במדיניות שלי. באצי אין לנו מקום לכתוב את זה במדיניות, המדיניות היא נכון, מובנית, מובנית, ולכן אנחנו נכתוב את זה בחלק של ה-frequently Q&A. asked questions, מהמם. ואנחנו נכתוב את זה בצורה מאוד מאוד ברורה. אם הלקוחות שלנו לא קולטים את זה, ויש לנו הרבה מקרים כאלה, אני לגמרי אכתוב את זה גם בליסטים. שגם את זה הם לא קוראים. גם את זה הם לא קוראים, אבל אני יכולה לגמרי לעשות גם תמונה אחרונה מבין 10 התמונות שלי שמדברת על מדיניות. היא לא תהיה מוקדשת רק למדיניות, אלא גם אני כן, אכתוב בה כל מיני יתרונות של המוצר, אבל אני אכניס בה גם מדיניות, ושם קוראים יותר. אז אם זה משהו שחוזר על עצמו הרבה מאוד פעמים בחנות שלי, זה ייכנס לשם. אם זה משהו שקורה פעם פחות. אני חייבת להגיד שאם זה וכמובן, משהו שקורה הרבה בחנות שלי, אז גם פה צריך לבדוק את נכון, העניין. אולי ההחלטה שלי של משלוח חינם היא לא נכונה. כן, אבל בואו נגיד, הגענו למסקנה שההחלטה נכונה, הגענו למסקנה שאנחנו רוצים לעשות את ההחזרים שלנו כמדיניות מינוס המשלוח, אני נותנת את כל המידע הזה מראש. אני כן, מניחה שלא קראו אותו, ולכן יש לי טקסט מאוד מאוד ברור שאני שולחת ללקוח ברגע שהוא מבקש בקשת החזרה. כן, אני מוודא שהם מבינים, אני מוודא שהם יודעים. אם הם שואלים שאלה, אבל לא ידעתי את זה קודם, צילום מסך של המדיניות שכבר רשמתי. כן, שהיא מופיעה, שהיא קיימת בפוליסיז, ב-Q&A, באינפו אימייג'. בכל מקרה, רוב הסיכויים שיהיה הלקוח, היה פה פשוט חתול, בכל מקרים שהלקוח יבוא ויגיד, לא ידעתי, כן ידעתי, מעט מאוד באמת קוראים ונכנסים ומתעניינים. הכי טוב, הכי חשוב, גם מבחינה חוקית, להיות מכוסים בעניין הזה, לענות ללקוח. אחד הדברים שאני אומרת תמיד, בנחמדות, באדיבות, אני מצטערת לשמוע שאתה רוצה להחזיר, אני אשמח לעזור לך, הנה, בבקשה, כל המידע פרוס פה לפניך, אם אתה מעוניין להחזיר, אתה עושה את זה בצורה כך וכך וכך, אם אתם לא יודעים איך לכתוב את זה נכון, ב-AI לבקש ממנו שיבנה לכם איזשהו נוסח בטון שלכם וכולי, שיהיה לכם כתוב בצד, שתוכלו להיעזר בו ולהעלות אותו, copy paste מול לקוח זה או אחר, צילומי מסך של איפה שנמצאת האינפורמציה הזאת, וכמובן להיות הכי נחמד, הכי אדיב, ולעבור כל משבר כזה בצורה הכי טובה שיכולה להיות, שהלקוח בסופו של דבר יבוא ויגיד, אמנם את התכשיט הזה לא אהבתי, או את המוצר הזה לא אהבתי, אבל אני כן אשמח לחזור לחנות הזאת ולחפש מישהו אחר. זה צריכה להיות השורה התחתונה.
מי שלא מכיר, יש באצי אפשרות לשמור הודעות מוכנות לשליחה לקונה, זה נקרא סניפט. כדאי לא לעשות יותר מדי סניפטס, כי אם אתם עובדים דרך האפליקציה, מגיעות שיחות בלילה, אתם רוצים לענות במהירות, אנחנו לא רוצים להתחיל לחפש מבין 50 סניפטים את הנכון, אבל כדאי מאוד לעשות לנושאים מאוד מאוד חשובים, שהם נושאים של החזרה, החלפה, משהו לא בסדר, המשלוח עוד לא הגיע, הדברים האלה. אז בנוסח של ההחזרות בהחלט לציין את המדיניות. וגם לצופים שלנו, אם יש דברים שאתם רוצים שנדבר עליהם, שאלות, אתם לגמרי לגמרי מוזמנים לכתוב לנו, ואנחנו נעשה שיחות עומק על כל נושא.